חייב אדם למשמש בתפילין בכל שעה שנזכר מהם, שלא יסיח דעתו מהם, קל וחומר מציץ הקודש שאין בו אלא הזכרה אחת, ואמרה תורה והיה על מצחות תמיד שהכהן לא יסיח דעתו ממנו. תפילין שיש בהם הזכרות הרבה על אחת כמה וכמה, מכל מקום אינו חייב למשמש בהם מן התורה אלא מדברי סופרים, וימשמש בשל יד תחילה ואחר כך בשל ראש, הרי נאמר וקשרתם לאות על ידיך ואחר כך והיו לתותפות בין עיניך. כשאומר בקריאת שמע וקשרתם לאות על ידיך ימשמש בשל יד, וכשאומר והיו לתותפות בין עיניך ימשמש בשל ראש. ושנהגו למשמש בתפילין בעוד כמה מקומות בתפילה, כמו בברכת עותר ישראל בתפארה, תפילין של ראש, בברכת עוזר ישראל בגבורה, תפילין של יד, מקדש כל בכור, בהודו, ובאי כבוד בפסוק בסמוכו השמיים, פסוק מזביע לכל חי רצון, ברש ברכת יוצר, כשאומר קדוש קדוש, בקריאת שמע, כשאומר השם שפתי תפתח, כשאומר המברך את עמו ישראל בשלום. נהגו העולם שלא לחלוץ התפילין לכל הפחות עד אחר קדושת ובא לציון, אך אם מניח תפילין של רבנו תם יכול להסירן קודם ובא לציון כדי לומר קדושה עם תפילין של רבנו תם. המדקדקים נוהגים שלא לחלוץ התפילין עד אחר עלינו לשבח, ולכל הפחות עד אחר קדיש יתום שקודם עלינו לשבח. ועל פי דעת המקובלים אין להסיר גם הטלית עד אחר שיחלוץ התפילין. ביום שיש בו ספר תורה נוהגים שלא לחלוץ התפילין עד שיחזירו ספר תורה ויניחו בהיכל, וסימן לדבר ויעבור מלכם לפניהם והשם בראשם. ומי שנאלץ לחלוץ התפילין ואת שהספר תורה על התיבה, ייזהר שלא יחלצם בפני הספר תורה, כי אין לגלות הראש בפני ספר תורה, אלא ילך לצדדין או יחלוץ מתחת לטליתו, באופן שלא יהיה ראשו נגלה בפני הספר תורה, אם הספר תורה נמצא בתוך תיק סגור לטלן בה. וכן אם אפשר להסיר את התפילין מבלי לגלות את הראש, מותר להסירן בפני ספר תורה פתוח. בראש חודש נוהגים לחלוץ את התפילין קודם שמתפללים מוסף, ועל פי הזוהר הנחת תפילין בעת תפילת מוסף הוא דבר חמור מאוד, ויחלצום אחר אמירת חצי קדיש ולא קודם הקדיש, ויש בזה סוד נשגב, וכן ראוי לנהוג ומן הראוי לכתחילה שלא לקפל התפילין בעת שעונים לקדיש ולקדושה, שאין ראוי להתעסק בשום עסק באמצע קדיש וקדושה, או מכל מקום המקילים לקפל התפילין באמצע הקדיש או החזרה, או באמצע ברכה שמברכים כגון אשר יצר, אין צריך לגאור בהם שיש להם על מה שיסמוכו. מי ששכח לחלוץ את התפילין והתפלל עם מים מוסף, אינו צריך לחזור ולהתפלל מוסף, אם נזכר בזה באמצע תפילת מוסף, יחסה את התפילין שבראשו בטלית שעליו, אבל לא יחלצם באמצע תפילת 18, אלא יזיז את התפילין של ראש ממקומו, והרי זה כאילו סילקם, ותחת התפילין של יד, בין הקציצה לבשרו, ידחף שם את בגדו, באופן שיהיה חוצץ ויענה קדושת כתר. בבית כנסת שמתפללים בו כמה מניינים, וקרה שאדם העומד בתפילת שחרית שומע קדושת כתר ממניין אחר, אם יש שהות יסלק התפילין מעליו ויענה עמהם קדושת כתר, ואם אין לו שהות לעשות כן יזיז התפילין של ראש ממקומו, ותחת התפילין של יד בין הקציצה לבשרו, ידחף שם את בגדו באופן שיהיה חוצץ ויענה קדושת כתר. מי שטעה בתפילת ראש חודש בשחרית ודילג יעלה ויבוא ולא נזכר אלא לאחר תפילת מוסף, שצריך לחזור ולהתפלל שחרית, יש אומרים שצריך לחזור ולהניח תפילין בברכה כדי להתפלל עמהם תפילת שחרית של ראש, ויש אומרים שהועיל וכבר התפלל שחרית עם התפילין, אלא שהוא חוזר רק כדי להזכיר מעין המאורע, אינו צריך לחזור ולהניח תפילין, ונכון לחזור ולהניח תפילין בברכה
כדי להתפלל שחרית של ראש חודש עמהן, כל מקום אם לא נזכר אלא סמוך למנחה, ומתפלל מנחה שתיים והשנייה לתשלומי שחרית, אינו צריך לחזור ולהניח תפילין. יש נוהגים שאבי הבן או הסנדק מניח תפילין בשעת מילה, ויש להם על מה שיסמוכו, ושלא כמי שכתב לפקבק בזה, אלא שראינו לכמה גאוני עולם שלא הניחו תפילין בשעת המילה, ואף במקום שנהגו שאבי הבן והסנדק מניחים תפילין בשעת המילה, כל מקום בראש חודש אין להניח תפילין לאחר מוסף, ששב ואל תעשה עדיף. נוהגים לקרוא עם התפילין פרשת קדש לי ופרשת והקריבך, ולכתחילה יאמרם קודם פרשת העקדה, ולכל הפחות קודם ברוך שאמר, כדי להקדימן לקריאת שמע, כשם שבתורה פרשות אלו נאמרו קודם קריאת שמע, אבל אחר שהתחיל בברוך שאמר, אין להפסיק נאומרם, ואם חושש שיפסיד תפילה בציבור, יאמרם אחר עלינו שבח קודם שיסירם. טוב שלא לחלוץ התפילין בכל יום, עד שילמד בהם תחילה, אחד המרבה ואחד הממעיט, ועל פי זה יש נוהגים ללמוד בכל יום אחר התפילה בחוק לישראל, בעודם מעוטפים בטלית ומעוטרים בתפילין, והוא דבר נאה, אולם אם חושש שלא יכל לעמוד בניקיון הגוף ומתיירא שמא יפיח בהם, יחלצה מיד אחר התפילה, וכן בראש חודש אין להניח תפילין אחר תפילת מוסף כדי ללמוד עמהם בחוק לישראל, ואף שאין חיוב מן הדין לקרוא בכל יום חוק לישראל, מכל מקום דבר טוב הוא לנהוג כן, וגם בני ישיבות טוב ונכון שילמדו בחוק לישראל בשעות ההפסקה ובין הסדרים, ואם אין הדבר בא על חשבון לימוד הסוגיות. טוב לחלוץ התפילין בעצמו, להראות שקשה עליו חליצתן, שהרי מצוותן כל היום, מנהג החכמים לנשק התפילין בשעת הנחתן ובשעת חליצתן, משום חיבוב מצווה, נכון שהוא עצמו יקפל התפילין שלו, אך כשממהר ללימודו וכדומה, מותר ליתן לאחר שיקפל את התלית והתפילין שלו. לא יאחוז הרצועות ויגלול התפילין, אלא יאחוז בתפילין ויגלול הרצועות. כשמקפל התפילין, לא יקרוך הרצועות על הבתים, מפני שקדושת הבתים חמורה מהרצועות, אלא טוב לכרוכן משתי הצדדים, על שם הכתוב כנפי עונה נכפה בכסף. החולץ את התפילין ואינו מקפלן מיד, כגון אם נכנס לבית הכיסא, לא יניחם כשהבית כלפי מטה והטיטורה והמעברתה כלפי מעלה, אלא יניחם על הטיטורה כשהבתים כלפי מעלה. אחר שחלץ תפילין של ראש יניחם בנרתיק, ועליו יניח תפילה של יד, כדי שכאשר יבוא להניחן יפגע בשל יד תחילה, והמניחים כיס של תפילין יחד עם הטלית צריכים להיזהר שלא יניחו התפילין למעלה, כדי שלא יפגעו בהם תחילה. טוב שלא יחלוץ תפילין של יד עד שיניח תפילין של ראש בתיק, כדי שלא ישכח ויניח של יד בתוך התיק. אין לברך שום ברכה כשחולץ תפילין, אפילו כשחולצן בערב שבת בבין השמשות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.